אז מה קורה חברים, כאן עידן in the clash, והיום אנחנו כאן כדי לבדוק את האתגר החדש, ה-Crown Duel Challenge. כמו שאתם יודעים, היה עדכון מטורף ויהיו עוד. הסרטון על כל העדכונים בקישור למטה, כבר העליתי אותו לפני כמה ימים. אך היום אנחנו בודקים את האתגר החדש עם נועה מפין. מפין, תגיד שלום. מה קורה? אז אני ונועה הולכים לשחק את האתגר החדש. כמו שאתם רואים, ככה הוא נראה, Crown Duel Challenge. אנחנו הולכים להתחיל ואז אני אסביר לכם מה קורה באתגר הזה. אז נועם, בוא נתחיל. אוקיי, אתה שולח או אני? אני. אז כמו שאתם רואים, אפשר לשחק את האתגר הזה גם בפרנדלי. אני נגד מפין, ואנחנו צריכים לבחור את הקלפים. כלומר, עכשיו יש שני קלפים, אני בוחר לעצמי קלף, נועם מקבל את השני, ולפי זה אנחנו נשחק. עכשיו, נועם, אני מטומטם כי נתתי לך קאונטר לעצמי, אבל עד שכה לקחתי קלף, של הקלף שנתתי לך מקנטר אותו, אז יצאתי ממש מטומטם. או וואו, דווקא יצא לי אחלה דק. כאילו, רק מה... או, פאק, זה דק כזה טוב, אפילו שנתתי לך דברים ממש טובים. אתה מפחיד אותי. נתתי לך בולר. חבר'ה, כמו שאתם רואים, אז אני ונועם נתנו אחד לשני קלפים. אלה הקלפים, חלק אני קיבלתי לעצמי וחלק נועם הביא לי. ועכשיו אנחנו מתחילים את המשחק רגיל, כמו חוקי טורניר, כמו גרנד צ'אלנג' וכולי. אוי, שיט, יש לך, שכחתי שהבאתי לך את זה. הבאת לי אייס וויזרד, אוקיי. כמו שאתם רואים, הקלפים שלא ראיתם שאני בחרתי, אז נועם הביא לי אותם. הבאתי לך אייס וויזרד על מיינר. וואה. שאתה תבין למה לקחתי מיינר ולא אייס וויזרד. הבאת לי דארק פרינט. טוב, פחות הבאת לי קאונטרים לברבריאנט, שזה טוב. אוי ואבוי, אוי ואבוי. עכשיו אתה מבין למה לקחתי מיינר? אוי ואבוי. אוי, אני הבאתי לך גם חצים. יואו, איזה מטומטם אני כל כך הולך להפסיד את זה. וואי וואי וואי, כבד, כבד. אני ממש הולך להפסיד את זה. טוב. מה קורה פה? מה קורה פה? אני לא מאמין. יש לי בלון, מיינר ולאבאון. וואי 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 וואי, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. אומייגאד, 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 מה זה? תמות הבלון, לא! אני לא מאמין. אוה, איזה פוש, וואי, תראה איזה פוש. אוה, מה קורה פה? מה קורה פה? נועם, נועם. אין לי מה לשים, יש לי... וואי. טוב, טוב, דארק פרינץ, נו! פאק, מה זה הקאונטר פוש המטורף הזה? נו, בייבי דרגון, לך לבניין. אופה, אין לך בניין. לא, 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 לא! אני לא מאמין. חלק 70 חיים, פאק. אוקיי, זה היה מהר. כן, וואו, איזה קאונטר פוש, אתה לא... הגזמת קצת, מה שנקרא. אני אגרסיבי, מה? כן, ממש. צריך ולקירי. ממש הגזמת. טוב, שמע, יש לי עוד איזה קלף סניקי פיקי, אתה לא הולך לדעת מהו. חבר'ה, כמו שאתם רואים עכשיו הצהריים, האתגר יצא אתמול. אני הולך פשוט לתת לבולר שלך להרוס את המגדל. תודה. תנקס. וואי, יצא לנו דקים כיפים, אבל זה כן. היי. אוה, אוה, אוקיי. דווקא יש לך אחלה דברים לעצור בלון, יש לך וויץ', אתה יודע איזה טוב זה וויץ' נגד בלון, או פאק, מה נשים? לא, מיינר רק. שיט. לא יודע, ניסיתי לעשות איזה סניקי פיקי כזה, לא עבד לי. טוב, שמע. אני לא גיליתי לך, מה אתה עושה? לא, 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 לא מתאים לי מה שקורה פה, ממש לא, ממש. לא. ממש לא מתאים לי מה שקורה פה. וואי, תראה כמה... אוי, לא. כל מתקפה שלי אתה יוצר קאונטר פוש של שלוש דברים שיורים להתקיע. כן, זהו, אתה לא הולך לעצור את זה עכשיו, כאילו אין מצב, אני הולך להשקיע בזה את הכל. הלאה ולקירי. וואי, כמה סופורט רופס? קלטת כמה סופורט יש לי? אוי, לא, מה? אוקיי, אוקיי, סוג של עבד לי, סוג של עבד לי. נו, תעזבו את ה... אומייגאד, לא, אין לי כלום. יש רק חצים, יש רק חצים! יש רק חצים! אין לי כלום! אה, אין לך כלום! מיינר, קדימה, תעשה! לא, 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 אין לי כלום לשים! יש, אוקיי. וואי, זה יפה. וואי, איזה מפגר, אני שכחתי שיש לך מיינר, ואני כזה מתלהב, שם טיל, דרקון. התחלתי להתלהב. שכחתי שזה, חשבתי זה הורס, אמרתי, אוקיי, עליו האון שם עוד חצי חיים. יש לו, ויש לו 300 חיים למגדל, הוא בטוח יהרוס לו. אז לא, וואי, עשיתי סקארם יפה. אוקיי, אז חברים, התוצאה היא 1-0 באתגר, אני הולך לפתוח לכם מג'יקל בלייב לפני שנתחיל את המשחק השני. נועם, תתפלל, בשבילי כמובן. אוקיי, לא טוב, ברברים זה סבבה, למרות שזה כלום. וואו, 13 זאפ, נועם, נכון? הכמות מרנינה. ו4 פויזן, איזה כיף לנו. וזה מה שקיבלנו, לא מעניין. אז בואו נמשיך, נועם 1-0, תזמין אתה. והתחלנו אני ונועם את האתגר 1-0 לי, בואו נמשיך. אני לוקח את זה. כמו שאתם רואים, אני בוחר קלפים אליי, ונועם יקבל... וואי, איזה התלבטות יש לי, מגה מיניון או פרינסס. מה שאני לא לוקח, אז נועם מקבל, אני אקח את זה. יש, אוקיי, חברים, קיבלנו קלף ממש ממש טוב, כמו שאתם רואים, לא מספרים לנועם מה זה.
באמת אולי נועם את הקלף הכי מטומטם במשחק. נועם, אתה הולך לגלות עוד כמה רגעים מה זה הקלף הזה. איך הבאת לי שהוא רייג'? גוד לאק. הספארקי לעזאזל. הספארקי לעזאזל. אבל אם כמו שאתם יש לנו קלפים טובים דווקא, אני חושב שאני הולך דווקא... שיש לי איזה קומבו טוב. כמו שאתם רואים, מה שאני הולך לתכנן זה לשים את זה פה. אני אומר את זה כדי שנועם לא ידע. אני הולך לשים את זה פה, ואני חושב שנועם לא ידע מאיפה זה בא לו. אתה מבין שאני נתתי לך פרינצס? כן, ראיתי. עכשיו תסתכל. זה היה על מגה מיניון, זה הקלף אחד הטוב. הוא נתת לי ברברים. אוי, נכון. בסדר, אבל יש לי קאונטר לזה, סוג של... אוקיי, עכשיו אני צריך לשים לך את הפרינצס היפה. ממש מימימית. אוקיי. לא, לא טוב, נועם. הלו. לא טוב, נועם. אוי ובוא, אני צריך לשים חצים. על החצים. אוי, ועכשיו הברברים שלך. אוי ובוי. אוי, הייתי שם אותם בצד שני, זהו תוכל. תכלס. שכחתי מהברברים שלי. לא, אבל אז הנייט שלי היה הורג לך את הברברים. הבנת? למה אתה עקום? אם לא הבנת, התכוונתי לעצמי. פדה מטומטם, אני לא מאמין. וואי, זה כל כך אחד אחד. אני לא רואה את עצמי חוזר מהדבר הזה. הבאת לי בלון? לא. כמו שכן, לא יודע, לא זוכר. יש לך בלון, נכון? לא. הבאתי לעצמי בלון? די, אין מצב. מה? אם הבאתי לעצמי בלון, אני מרגיש ממש ממש מטומטם. אולי זה היה בלון על ספארקי. לא, זה היה גרייביארד על ספארקי, זה מה שעצוב. טוב, שמע, מה אני אעשה? אני אעשה ככה, ואני אעשה ככה. אוי, למה אתה מתנהג לא יפה, אתה מתנהג לא יפה, זה מעליב. ידעתי שהייתי צריך, פאק, ראית כמה חיים הבלון הזה מוריד מהפצצה הזאת? כן, הוא שדרגו אותו, כמו שצריך. כן, ב-105%. כן, הוא בסדר, הוא ממש חלש, אף אחד לא השתמש בבלון בכלל. פעם השתמשו, עד שיצא המגה מיניון. כן, בקטנה אבל. שניים, למה אתה עושה לי את זה? וואי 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 וואי, נלדי רק, מה אני עושה? אוקיי. וואי, נועם, די כבר. זה לא בסדר מה שקורה פה, באמת, זה פשוט לא בסדר. אתה הבאת לי את הוויזרד הזה. וואי וואי, הייתי יותר מדי קאונטרים עכשיו שאני חושב. אני אפילו לא השתמשתי בספארקי. הופה! עכשיו אני אשתמש בו. בסדר, בוא נגיד שעד שהספארקי יגיע לשם נועם, יהיה לי את זה שוב. כן, לא, אבל זו זמה. אתה לא תפגע במגדל לפחות. זה משהו. לא, מה עשית, ספארקי? אופ! נו, נו, לא! נו! יואו, איזה פונקציונר! אני לא מאמין. על העוץ, ספארקי. אוי ואבוי. אה, הפסדתי, נועם. אין לי מה לשים. ובו! דיש! עשיתי פול קומיטמנט ימינה, אני לא הלך לי. גוד גיים, גוד גיים. יאללה, שומר שוויון, אחד אחד. גם אני רוצה לקחת את התואר של קראון דול צ'מפיון. יאללה, אני מזמין, מוכן? בוא נכתוב, רק מאפין למוגבלים. אני רוצה לכתוב לגובלינים, אבל זה יצא סתם מטומטם. כתבתי למגובלים. וואי, איזה התלבטות. אוי, שיט, באמת התלבטות. חבר'ה, כמו שאתם יודעים, זה קלף חדש וממש במטה, וזה קלף שיעזור לי יותר להתקפה. אתה יודע מה, אני אלך על זה, סתם כי אני מפחד ממך. אוקיי, ניקח את זה. סקלטון או גובלין, איזה התלבטות. וואי, וואי, לא בסדר מה שקורה פה, מה אני אמור לשים? טוב, אני אקח את זה. בוא נראה את זה, אתה יודע מה... Game is closing for a short maintenance, חבר'ה, יש לנו פה maintenance בלייב. הלאה. הלאה. מה הם יעשו, יתקנו איזשהו בג? רוצים להרוס לנו סרטון, אנחנו לא ניתן להם, לא ולא. זה אחרי המשחק הזה יגיד. טוב, שמע, אני קצת פחד. אני קצת לא יודע מה לשים. אוי וב, אומייגאד. מהר, מהר, מהר! יש! מורטר נגד אקסבו. וואי, זה הולך להיות יפה. או לא. חשבתי זה יפגע בהם. אופה. אוי, לא טוב, לא טוב, לא טוב. לא, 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 לא! יש. נתת לי טורנדו? כן, לצערי הרב. מה? אני לא מאמין! וואו, איזה יופי של גל. וואו, זה היה ממש יפה. שמע, זה היה אחד היפים, חייב להגיד. אתה יודע מה אני קולט עכשיו בטמטום שלי? שלקחתי מיניון הורד ונתתי לך טורנדו.
זאפ. וזאפ. אתה מבין? ואני עשיתי את זה, זה לא שאתה עשית את זה, אני עשיתי את זה. אני כזה מטומטם לפעמים, באמת, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי. תשמע, אשכרה? למה עשיתי את זה? למה? למה? על מה? אני מטומטם. וואי, הטורנדו אפילו לא השפיע שנייה על המינונים האלה, אם כן, זה היה יותר טוב. אני כזה מטומטם לפעמים, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי. על ה-X-Bow. יאללה, לך על זה. בוא נה, אם זה לא נכנס לריינג' אז אני מטומטם ממש. אוקיי, לפחות, לפחות. טוב, זה לא עושה. לא, לא, די, אתה לא עושה לי את זה, אני לא מאמין. קדימה! וואי, אתה ניצחת, זהו. תקשיב, לא הולך לי באתגרים האלה. X-Bow Rage, מטה חדש. בטח. טוב, תקן, אני הולך לעשות משהו למרות שאני יודע שאתה תקנטר את זה בכל מובן של המילה. אז בוא נעשה את זה רגע. תחת לחץ, תחת לחץ. מה אתה עושה? איי, איי, איי. איי, איי, איי. היה נחמד, אבל היה נחמד. קדימה. לא, זה לא מגיע. טוב, הפסדתי את התואר. זה גם לא מגיע. אוה, אוה, אוה. אוי ובוי. איזה פרינס מייק ב... אתה נתת אותו. אוה, איזה מזל, וואו. אני לא מאמין. לא הגזמנו, נועם? וואי, איזה פספוס. תסתכל פה סיגיזם. נועם, לא הגזמנו? איזה מניאק. שמע, יש לי משהו שיפתיע אותך. לא, פאק, לא, אתה תצליח. האמת היא לא, יש לך 20 שניות. 20 שניות, 20 שניות. טוב, שמע. שמע, היה לי לעשות מירר לרוקט ולא עשיתי את זה, אני מרגיש מטומטם. כן, אני ממש ממש מטומטם. היה לי מירר לרוקט, אוקיי? אשכרה יכולתי להוריד לך את הבניין, אבל בגלל שאני מטומטם לא הורדתי אותו, בסדר? בוא לא נדבר על מה שקרה פה הרגע, אוקיי? וואי, זה היה כל כך נורא טוב. אף אחד לא יודע מה קרה פה חוץ מהסאבים שלך. כן, חוץ מכל היוטיוב בערך. טוב חברים, אז כמו שראיתם, נועם ניצח אותי 2-1 בקראון דול צ'אלנג'. אני מקווה שלכם הולך יותר טוב ממני, כי לי ממש לא הולך באתגר הזה, בגלל זה אני גם לא משחק בו, אני רק משחק גרנדים. אז תודה רבה שצפיתם, אנחנו היינו נועם ומאפין, מאפין תגיד שלום, ביי, להתראות. ביי. להתראות וביי, תפרט. ביי, נתראה בסרטון הבא של עידן שהוא ירצה אותי. ושל נועם בערוץ שלו, אז תודה רבה חברים, יאללה ביי. We'll be right back.